with. אז אפשר גם להגיד אימי, אימך, אימו, אבל זה בתנ"ך. זה ארכאי, זה ארכאי. לא משתמשים בזה בעברית מודרנית ברחוב. אם זה הופך לעת. איתי. ויהודי זה אופשנלי. אתה רוצה לגור איתי? אתה רוצה לדבר איתי? אתה רוצה ללמוד איתי? with me, עם אני. איתי. איתך. נעים לי ללמוד איתך. נעים לי לגור איתך. נעים לי לחיות איתך. אתה. את? איתך. אני חי איתך כבר הרבה זמן. אני כל יום אוכל איתך ארוחת צהריים. אז גם פה אפשר להגיד לאכול ולשתות. זה לא את האוכל, אלא עם with someone, כן? ללמוד עם מישהו, לגור, לחיות, להיפגש. את, הוא, איתו. אני לומדת איתו כל יום, with him. והיא איתה. הוא גר איתה בדירה. הוא לא גר איתו, הוא גר איתה. איתנו. תבוא. ללכת. איתנו. אתה רוצה לבוא איתנו? אנחנו. with us. הוא איתנו. לך איתנו. תלמד איתנו. איתכם. אני מאוד אוהב אתכם, ואני רוצה לגור איתכם. with you. אתם. איתכם. תמיד למדתי איתכם. למה אתם לא רוצים ללמוד איתי? הם. איתם. אני הולכת איתם לסרט. אורלי, בקולנוע, הולכת איתם, עם דני ועם יוסי. היא לא הולכת איתכם, היא הולכת איתם. אז דן. והם איתם. הוא, יוסי, הוא אוהב בחורות. הוא תמיד איתן, עם רינה ודינה. זהו. איתי, איתך, איתך, איתו, איתם, איתנו, איתכם, איתכם, איתנו ואיתנו. זהו. יש עוד הרבה מילות יחס, אלה מאוד חשובות. בלי זה אין עברית. אוקיי? יש כמובן המון מילות יחס. יש כאלה קלות שכבר למדתם בכיתה א', בכיתה ב', לי ובשביל וכל זה. אבל אלה נורא חשובות, צריך לדעת את זה עכשיו. מה שאני מבקשת עכשיו.